טוב, בעזר השם יתברך. יש מניין? טוב, בעזר השם יתברך, שלום לכולם, ברכת ערב טוב, ברכת אמצע, שבוע טוב ומבורך. היום רבותיי, נעסוק בשאלה עניינית גדולה מאוד. והיא, מה יהיה? מה עושים? מה עושים? מה עושים? מה יהיה? תגיד, מה יהיה? מה יהיה? זו שאלה שצריכה תשובה או לא? מה אתם אומרים? מה זה ממשיכים רגיל? תמשיך רגיל בלי לדעת מה עושים, תיכנס בקיר. מה יהיה? מה עושים? הכל בלגן, רבותיי, תאו ובואו. מה עושים? להתאחד ביחד. להתאחד, הנה התאחדנו, באה ישועה. התאחדנו גם שבוע שעבר, באה ישועה. מה יהיה, רבותיי, מה יהיה? אני מקבל על ימין ועל שמאל את הדיבורים מבני אדם, את הטלפונים, פה ושם, רק פה בשיעור הזה. יש פה, עד כמה שאני רואה כרגע, רק במראה עיניי, עם המשקפי קריאה, אני רואה את כולם בתור אותיות פה, בעזרת השם. רק פה אני רואה 10 אנשים שהיום רק כל אחד תפס אותי רבע שעה בטלפון. מינימום. אופיר, נכון או לא? בין היתר. ברוך השם, די, אני עצרתי בך. בעזרת השם יתברך. מה יהיה? מה עושים? מה עושים? מה עושים? תגידי לי, איפה זה הולך? מה אני עושה עם עצמי? מה אני עושה עם הבית? מה אני עושה עם הפרנסה? מה אני עושה עם הזיווג? מה אני עושה עם הילדים? ביידיש אומרים מול אחר. ובעדן, בסדר. תגידי, מה יהיה? מה יהיה? מקומות העבודה שלחו אותך לחלט, חלט ראשי תיבות, חייב ללמוד תורה. אז כולם בחייב ללמוד תורה, אבל מה יהיה? מה עושים עם החנות הסגורה? עד שפתחתי לקחתי הלוואה להקים עסק, עשו ממני רסק. מה יהיה? מה יהיה? אני עדיין משלם את מה שהיה ועוד לא התחלתי לראות אור. מה יהיה? מה יהיה עם הזיווג? תגיד לי, אתה יודע מה? יום ליום קדימה, רכבת נוסעת, ואני תקוע. אה? מה אומר? מה יהיה? מה יהיה? מה יהיה? מה יהיה עם הילודה? מה יהיה עם הזיווג? מה יהיה עם הילד הזה? מתי יחזור? ושבו בנים לגבולם. ומעל כולם, מה יהיה איתי? מה יהיה איתי? כל אדם שואל, תגיד לי, מה יהיה איתי? מה יהיה איתי? לאיפה זה הולך? זוהי רבותיי שאלה ושאלה גדולה מאוד, והיצר הרע הולך ועושה שרירים מרגע לרגע. אני אומר לכם אחים יקרים, אתם לא יודעים איזה שאלות אני נשאל. רק ברכב בדרך לפה מתקשר אליי מישהו רועד כולו. הרב רבנו, אני לא יודע מה אני עושה עוד בבית הזה. אני שואל אותו מה קרה, ברוך השם, הנה התחתנת, יש ילדים, יש הכל. הוא אומר לי, התחתנתי, אבל אני בתוך גיהנם, בתוך הבית הזה. אתה יודע מה אשתי עושה לי מהבוקר? כבר יומיים נתפס לה... מה נתפס לה? מה נתפס לה? היא שרה לי שיר. אם תזכה בי, יש לך מזל של מיליונר. חמסה חמסה, תפו תפו. כובע בוער. מה זה? אמרתי לו, על מה אתה מדבר? אומר לי, אני אשמיע לך, רבנו. אשתו מהבוקר. שמה לו קליפה, יעני קליפ. כמו שנאמר, והפשיטו עם ישראל, השליחו את עדיהם. את תעדי, זרקו החוצה. רחמנא ליצלן, זה התנובה של צהל היום. אם תזכה בי. יש לך מזל של מיליונר, רחמנא ליצלן. מה אני עושה בתוך הבית הזה עם כל הטינוף והבית כיסא, ומי שלא הבין, ברוך השם שלא הבין. חדשים לבקרים, הזימה קופצת על ימין ועל שמאל, ומאיפה שלא תלך, ואתה כבר רוצה לבוא לבית השם, סוגרים עליך ימין, סוגרים עליך שמאל, פה אין בית כנסת, פה אין מניין, פה תפלל ברחוב וגם את הרחוב סגרו. ואני עבדכם, בין אלה שעומדים פה.
ועוד שותפים יקרים שעומדים כאן, עומדים ממש במלחמת קודש ובמסירות. שכחו מהבית, מהבריאות, מהילדים, מהכל, רק בשביל שיהיה מקום לומר לאבא שבשמיים רוצים ללמוד תורה. זה לא פשוט, אז מה יהיה? מה יהיה? תגיד, מה יהיה? לאיפה הולכים עם זה? מה יהיה? איך פותרים את כל השאלות האלה? יש לזה תשובה? ימות המשיח. ימות המשיח בסדר, אבל איפה משיח? אחד אומר לי, הנה גם הוא יושב פה שיהיה בריא. ימות המשיח, אבל רבנו תגיד לי מה יהיה? אם ימות המשיח, איפה זה נגמר? יש לך תאריך? יש לך משהו? לשני שמתי פיקדון את העולם הבא שלי בשבילו, בשביל להרגיע אותו. אמרתי לו, תשמע, כל העולם הבא שלי ערבות שיהיה טוב. אם יש לי איזה עולם הבא ואני מאמין שאני עושה קצת דברים טובים, בזכותכם, לא בזכותי, אני עושה דברים טובים בזכותכם, שם את כל העולם הבא שלי, אתה יודע מה, לצדך ערבות. שיהיה טוב. אבל הוא שואל מתי. מה אני עושה פה? מה עושים רבותיי בנסיבות, בעניין, בנקודה הזאת שאנחנו עומדים בה? וזוהי למעשה שאלת השאלות, שבכל מצב ובכל גיל ובכל עניין, כל אדם ואדם מאיתנו מתחבט בה. מה עושים? על הרעיון הזה חשבתי רק בדרך, כי השיעור שלפני הוא שיעור אחר לגמרי. אבל אני מנתב אותו פה עכשיו למשהו אחר. השיעור במקורו נקרא חי עולמים, אבל פה אני עושה ממנו משהו אחר עם החומר שלו. לענות על השאלה הזאת. מה יהיה? מה יהיה רבותיי? מה יהיה? מספרים על אדם אחד שנסע לשוק ביריד בוורשה. אתה חזרת עכשיו משם כנראה, נכון? איחרת. מה הבאת? פירות. ט"ו בשבט בדרך. אם כן, נסע אדם ליריד בוורשה, זה היום שהוא יכול לעשות שם סחורה. הוא עולה על הרכבת בימים ההם, והרכבת נוסעת, ופתאום הרכבת מתחילה להיעט. הוא עומד עם עצמו, מה עושים? רק שאני לא יאחר את היום. מחר אין יריד. היריד זה רק היום. מה אני עושה להתקדם? הוא חושב, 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 חושב. בסופו של דבר הוא רואה שהרכבת מעטת עוד יותר. מה הוא עושה? יש לו רעיון. הוא יוצא מהרכבת, נתלה עליה מאחורה, ומתחיל לדחוף עם הידיים. רבותיי, לא עבר מספר דקות והרכבת מאיצה. היא נוסעת יותר מהר. מה זה מבסוט הבן אדם עם עצמו? עומד מישהו מצד, אמר לו, תגידי, השתגעת, התחרפנת, מה קרה לך אתה? אתה לא שם לב שאתה בעצמך עומד על הרכבת? אתה חושב שאתה דוחף את הרכבת? אבל זה שהיא הייתה לפני כן מה? היא הייתה בעלייה, באר, בניסיון. אז היא הייתה לרגע. הניסיון נגמר, הרכבת זרמה. העלייה נגמרה, עכשיו היא במורד. אבל אתה, בלב אחי, כל מה שאתה תעשה לכאן או לכאן, הרי אתה בעצמך על הרכבת. הסיפור נכון? אתם מאשרים אותו? כן. מישהו יכול לעמוד על הרכב שלו בעצמו מאחורה ולדחוף אותו? זה יעזור משהו? שום דבר לא יעזור. זה למעשה רבותיי התשובה למה יהיה. מי סוחב אותך כרגע? על הרגליים. בורא עולם. על איזה רכבת אתה נמצא כרגע? שלו, עליו. אז מה יהיה? אז מה אתה רוצה לעשות עכשיו? הוא מרים אותך. אתה על הרכבת שלו. הוא מכתיב את הקצב. אם תנסה לקחת את החוק לידיים ותנסה לדחוף, גם אם תדחוף, הרי מכוח מה אתה דוחף? מהכוח שלו. אז מה אתה מתערב? תן לו את ההגה שייסע וגמר לו. זה הכל. מה יהיה? למה המצב העכשווי כרגע ברור? המציאות העכשווית שאתה חי ואני חי ברורים לנו? גם הם לא ברורים לנו. אז מה אתה דואג מה יהיה? ברוך השם על הקיים. מי שמחזיק אותך כרגע יחזיק אותך גם להלאה.
אבל אם אתה רואה שבאמת אתה זז, וכן דברים זזים, זאת אומרת מי שנתן לך את הכוח לחיות ולנשום ברגע זה, הוא גם חושב גם, והוא ידאג לך איך תתחתן, והוא ידאג לך איך תביא ילדים, והוא ידאג לך ממה תתפרנס, ומי שנתן לך את הכוח ביד לחתום על החוזה לפני שפתחת את העסק, הוא גם מבין את המציאות כרגע איפה אתה נמצא, והוא גם ידאג לך איך להתקדם עם העסק על החובות ועל הזכויות. הכל בידיו יתברך. כל מה שתנסה לקחת בכוחות עצמך ולעשות ולהתחכם, לא תעלה ולא תוריד. ואם בכל זאת אתה רואה שהתקדמת, שכן עשית משהו, ושכן התאמצת, והנה זה עובד, מה תענה על זה? כן הדברים זזים, הנה כן התאמצתי וכן עשיתי. א' וב', א' מספרים סיפור, וגם הוא על אותו עניין. מעשה פעם ישבו בני העיר, וחשבו וחשבו וחשבו, העיר התמלאה באוכלוסין, השיעור תורה בן פורת יוסף גדל, ואין מקום. מה עושים? צריך מקומות נוספים. צריך מקום נוסף להגדיל את העיר. מה עשו? הקימו ישיבה, עמדו וחשבו כולם כל טובי העיר, מועצת העיר, והגיעו למסקנה. אין ברירה, רק לדחוף את האר שעומד ככה ומפריע בעיר אחרי העיר, נדחוף אותו רחוק, ואז אם נדחוף את האר רחוק, יהיה לנו שטח פתוח, והעיר תתרחב. זה רעיון גאוני, נדחף את האר. מה עושים לדחוף את האר? קבעו מחר, כולם קמים 5 בבוקר, עוד לפני שיוצאת השמש, כולם מגיעים עם קובעי שמש, וכולם, דוחפים את האר. ראית פעם רכב תקוע, מה עושים? לוקחים אחד אחורה ושתיים קדימה, כולם ביחד. וככה דוחפים את האר. הגיעו כולם על הבוקר, נעמדים שם, כן, גם זה ניסיון, רבותי. כל ניסיון והשמיים. מגיעים על הבוקר וכולם מנסים, אחרי 10 דקות של נהיה להם חם. מה עושים? הורידו את הבגדים. זה מוריד את הג'קט, זה מוריד את הזה. נשארו רק כמו האדם הראשון וחווה שם, עם עלי תאנה. וכל אחד, עוד 20 דקות. אחרי 20 דקות הפיקח שבהם אומר, הלאה מעניין, מה יצא מהאו הזה, איפה הגענו? הם מסתובבים אחורה, ופתאום באה צעקה, יש! מה קרה? לא רואים את הבגדים שהורידו. הרי דחפו את האר. לא רואים את הבגדים שהורידו. אבל למעשה מה קרה? עברו חבורת גנבים, וגנבו להם את כל הבגדים שאני חושב. עברו חבורת גנבים ולקחו להם את כל הביגוד. והם צועקים, עכשיו הם התקדמו או לא התקדמו? לא התקדמו. ולא רק שלא התקדמו, אלא גם מה קרה? מה שהיה להם הביגוד, גנבו להם אותו. זה מה שקורה ליהודי שמנסה להתחכם ולא להתפלל שחרית מנחה ערבית או לבוא לשיעור תורה ולקדם את העסקים בידיים. זה מה שקורה ליהודי שעל חשבון הקדוש ברוך הוא ועל חשבון הביגוד שהוא קיבל, על חשבון התורה והמצוות שהם לבושי הנפש, הוא הולך ומשקיע בענייני ואבלי העולם הזה וחושב שהוא מתקדם בחיים. הוא מתקדם? הוא לא מתקדם. גם מה שיש לו, מה הוא עושה עם זה? מאבד. גם הביגוד שקיים עליך וגם מה שנתפר עליך, גם את זה עכשיו אין לך. באו ואמרו רבותיי, ופעם שאל אדם אחד את רבנו החפץ חיים בשאלה הבאה, ישבתי אני וחשבתי איך אני גונב עוד זמן כדי לסגור את הפרנסה, איך אני גונב עוד זמן כדי לסגור את השלום בית בזוגיות, ואיך אני לוקח עוד זמן. ישבתי וחשבתי ואמרתי שצריך לקצר קצת בתפילת שחרית, בתפילת מנחה, או בזה, כי אין ברירה. וחייבים וחייבים למצות,
נפתח עוד עסק, עוד חנות, ניקח עוד עבודה נוספת. לא מספיק עבודה אחת לסגור את החובות, מה נעשה? ניקח עבודה שנייה. אמר לו רבנו החפץ חיים, משל לאדם אחד שהיה לו בית מזיגה. בית מזיגה זה מקום שהיו מוכרים שהמשקאות חריפים. יושב אותו האדם בבית מזיגה ויש לו חבית אחת שהוא קונה ויש בה ברז. ובברז הזאת הוא מוזג לאנשים משקה. והיא היום הוא יושב עם אשתו ואומר לה, תשמעי גברת, הגיעו מים עד נפש, אנחנו לא מתפרנסים מספיק ממה שקיים. בואי, יש לי רעיון. מה הם עשו? הוסיפו עוד ברז בצד השני של החבית. והנה הוא מבסוט, יורד כפול. והיא מוחה לו כפיים, גם אצלי יוצא. בפועל, מה שנכתב לך בראש השנה, ונחתם לך ביום הכיפורים. זה מה שיהיה לך כל השנה. בזוגיות, בשלום בית, בפרנסה, בבריאות ובכל אשר לך. כל מה שתנסה להוציא ולשחות על חשבון המינון היומי שלך, שזה שחרית, מנחה, ערבית, שיעור תורה, לא עשית כלום. ולא רק שלא עשית כלום, אלא גם את הבגדים שהורדת בשביל לדחוף את האר, השארת מאחריך. בסידור האשכנזים יש נוסח תפילה שעשו על זה שיר, ובטח פה הפייטנים האשכנזים מכירים אותו. ריבון העולמים, ידעתי, כי אינני בידך לבד, כחומר ביד היוצר. ואם גם אתאמץ בעצות ותחבולות, וכל יושבי תבל יעמדו לימיני להושיעני ולסמוך נפשי. מבלעדי עוזך ועזרתך אין עזרה וישוע. כל העולם כולו ייתן לך יד. יפתחו לך סניף בדובאי. באבו דאבי שם. אני עוד לא יודע איזה ישראלי מפה מסוגל ללכת לשם, אני לא מכיר. קודם כל תעשה ביטוח ליד תותבת. למה שם על גניבה של ריאל הלכה היד. תבין טוב. אז תעשה ביטוח ליד תותבת, ונראה אותך לא מעשן, כי שם אסור לעשן, נראה אותך. סיגריות רגילות אני מדבר, לא זה, כן. נראה אותך, נראה אותך. תראה לי ישראלי אחת שעה אחת יושב. לא כל אחד אלוף תימן כמוני להושיב שעתיים בשיעור תורה בלי סיגריות, תבינו. נראה אותך בתור ישראלי מחזיק מעמד שם בלי יין, אסור שם משקיע חריף. אם תשתה יורידו לך את השיניים. אז הוא מפנטז וחולם, אה? עוד ניסה בדובאי, ניסה משם, נביא מפה, נחבוק עסקים, נעשה ונעשה. הלא חביבי, אתה חולם. ריבון העולמים, ידעתי כי הנני בידך לבד, כחומר ביד היוצר. ואם גם אתאמץ בעצות ותחבולות, וכל יושבי תבל יעמדו לימיני להושיעני, ולסמוך נפשי, מבלעדי עוזך ועזרתך, אין עזרה וישועה. אגב, מי ששר את זה, מה השם שלו? מוטי שטיינליץ. הוא בעצמו היה ללא ילדים, ועד כמה שמספרים, פקד אותו הקדוש ברוך הוא בחסדים בבת. שתי בנות, נו ברוך השם, שתי בנות, ראשי תיבות, בן, בית נקבות. אז הוא זכה ברוך השם בבן, בית נקבות. ככה אמר בבא סאלי פעם למישהו, זכותו יגן עליה. אז הוא נפקד רבותיי, מבלעדי ריבונו של עולם אף אחד לא יושיע אותך. אז אתה שואל אותי מה יהיה? קודם כל בוא תסביר לי מה עכשיו? עכשיו ברור לך? מובן לך? ותשמעו רבותיי את הסיפור הבא. מספרים על חקירה קדמונית שהייתה. ישבו וחשבו חכמים. מה מועיל יותר לאנושות? השמש או הירח? אל תיפגע. בעם, לא קשור לך. השמש, זה שאתה לקחת את השם שלה, זה לא אומר כלום. גם חמתי נקראת חמה, וברוך השם, אני לא מדבר על ליקוי חמה לידה. הוא עודנו חמה, חמה שוקעת.
אם כן, רבותי היקרים, ישבו אותם חכמים וחקרו. מה מועיל יותר לאנושות? השמש או הירח? מי מטיב יותר עם בני אדם? השמש, אתה אומר. הירח, אתה אומר. עץ אופלי, יאללה, תזרוק. אי אפשר בלי השמש, בלי הירח אפשר? ישבו וחשבו וחשבו וחשבו. יום אחד ישבו, ישב הדיקן של האוניברסיטה ואמר, הפעם חייבים לסגור את התיק הזה. חקירה בת אלפי שנים, הפעם אנחנו סוגרים את זה. העלו השערות, העלו מוצגים, ובסוף הגיעו למסקנה. הירח מטיבה, אל תיפגע, יותר מהשמש. ולמה? ולמה? מה החוכמה שהשמש מטיבה באור היום? מה החוכמה שהיא... מי נהנה ממנה? בלאו הכי זה יום, יש אור. מי נהנה ממנה? החוכמה זה הירח, כשיש חושך נהנים ממנה. אבל מה החוכמה השמש לאור יום שהיא מאירה? נו, אפשר להסתדר גם בלעדיה. זאת תשובה נכונה או לא? זו תשובה של ראש עקום. הרי מכוח מה יש אור ביום? מכוח השמש. מכוח השמש. אבל אין בו טענה שלהם, מה החוכמה? ועכשיו בואו ותראו איך כולנו טיפשים בזה, ולא רק הם. כשאתה שואל בן אדם ואומר לו, תגיד, שנהיה כולנו בריאים עד 120 שנה, ייתן הקדוש ברוך הוא לכולנו אור עיניים טוב. כשאתה שואל אדם ואומר לו, תראה, יש אדם שנולד מבריאתו והוא רואה בעיניים, ויש אדם שנולד, רחמנא ליצלן, מאור עיניים, ואחר כמה שנים נפתחו עיניו לטובה. מי יותר צריך להודות על ההטבה לבורא עולם? זה שנולד עיוור מלידה, ובאחד השנים, ברוך השם, נפתחו עיניו באיזה דרך, והנה הוא רואה, הוא צריך להודות יותר על ההטבה, או אותו אדם שנולד מיום לידתו, והוא רואה מיום שנולד, ובכלל היה לו לא משקפיים, ולא 60/60, ולא 6/6, ולא 6/6. בטח, אחרי שמעת את התשובה שם, עכשיו אתה עונה יפה. אבל אם הייתי שואל אותך הפוך, זה שנולד! זה שנולד מדי כתחילה! הוא צריך להודות. זה שבאור היום יש לך את השמש, השמש מטיבה עם בני אדם הרבה יותר מה שמטיבה הירח, או לפחות לא פחות ממנה. והטיפש רק זה שבא ואומר, מה החוכמה בשמש שהיא מאירה ביום, הרי בלאו הכי יש אור יום. מה החוכמה שאתה נולדת ואתה רואה מיום לידתך? מגיע לך משהו? עצם זה שאתה חי, עצם זה שהעיניים שלך רואות, זה נס בפני עצמו, בכל רגע. עצם זה שאתה נושם, עצם זה שאתה אוכל בלי זונדה. עצם זה שברוך השם יש לך חוש בידיים, יש לך את כל חמשת החושים. פחות או יותר, כולנו פה על ברוך השם. אבל עצם זה שברוך השם, אז אתה דואג כרגע מה יהיה? למה כרגע? אתה עצמך על הרכבת. אתה עצמך על בידיו של בורא עולם. מה אתה עושה חשבונות? למה אתה הבאת את עצמך למצב הזה להכיר אותה, או להכיר אותו, או להביא את הילד הזה? מצד עצמך אתה יכול להביא ילד? מי פה יכול להגיד שאפשר להביא ילד לבד? אתה? אי אפשר להביא גם בור ועם הארץ לעולם לבד. אי אפשר. אתה לא יכול להביא אפילו את בובת ברבי לבד. שום דבר אתה לא יכול להביא לבד. אם בורא עולם לא נותן לך, שום דבר אתה לא יכול לעשות. הכל מידו יתברך. ועכשיו תשמעו מה ההבדל בין התורה לבין המדע. המדע, מה הוא אומר? הוא יודע לחקור כל דבר. מה שאתה רואה בגביש הזה, 20% ממנו נטרן, 5% ממנו פחמן, 2% ממנו אשלגן.
הוא יודע לקחת, המדע יודע לקחת כל נקודה ביקום ולחפור בו ממה הוא מורכב. אבל למה הוא לא יודע לענות לך? הוא יודע לקחת תוצר קיים, שכבר קיים, ולהפריד אותו לחלקיו, להסביר אותו לפי כליו עכשוויים, כי מחר יבוא מישהו קצת עם שכל יותר עמוק, שיאכל קרפדה עם עיניים יותר גדולות, ואז ימצא משהו יותר עמוק בתוך החתיכת אבן הזאת. אבל לעת אותה, אותו חוקר, אותו פרופסור, אותו לבורנט, שעומד ומפריד חלקיקים, יודע להסביר את מה קיים בקיים. אבל הוא לא יכול להסביר לך מאיכן הגיע הקיים. ולמה דווקא הקיים נמצא כאן ולא נמצא שם? מי שיכול להסביר לך את זה, זה רק התורה והאמונה. יהודי מאמין עוקף את כולם. את הפרופסור, את המדען, את החוקר ואת הפסיכולוג. והוא גם לא צריך כאלה. משום שאם יש לך בכלל את המושג הראשוני העומד ואת נקודת התשתית שהיא גם אור השמש לא מובן מאליו, גם אני בעצמי כרגע בן חוכרותי בבית הזה מול האישה הזאת, ואני עומד מול גברים לכן אני אומר מול אישה, כן תבינו, אם הייתי, היה לי טרקטור עם כיסא מתהפך אז הייתי מדבר ואומר הפוך, כן תבינו. אז לכן, שאף אחד לא ייקח את זה לכאן או לכאן. לכן אני בא, בא ואומר, כי אנשים הם בעד לפרגוד. כן, אז לכן הסברתי כך. לכן אחים יקרים, שזה נקרא ארון קודש, בדרך כלל הרבנים יושבים במזרח, ואחריהם יש את ארון הקודש. אם כן, אחים יקרים, נבין. אחרי שאתה שם את המונח, והמונח הוא שעצם המציאות שלך כרגע היא נס בפני עצמו. וכמו שכותב רבנו הרמב"ן, רבי משה בר נחמן, שגם היה רופא גדול וחכם גדול, כל תכליתו של היהודי שיבין שגם המציאות האהובה היא נס בפני עצמו. וכל טבע הוא גם בעצמו נס בפני עצמו. המחדש בטובו בכל יום תמיד, המחדש, כל רגע מחדש. זרימת הדם בעורקים ומה שקיים ומה שיש, הכל, הכל, רבותיי, המחדש בטובו. אבל המדע לא מבין את זה. הם מגיעים עד הסיבה הראשונה ומשם בורחים. מעשה בבן כפר שפעם נכנס לעיר וילנה. בא לעיר הגדולה, הוא לא האמין מה שהוא רואה. הוא מכיר סוסים, חמורים, עליהם רוכבים ונוסעים. והנה פתאום הוא רואה רכבת ענק. הוא סופר 1, 2, 3, 4, 5, 10 קרונות. הוא נדהם, הוא משתגע, והם נוסעים ועולים על המסיע. מה זה? מה יש סוסים בפנים שסוחבים את זה? אומרים לו, לא, זה לא סוסים. רגע, אז איך הקרונות נוסעים? בא מישהו והסביר לו, תשמע, כל קרון קשורה לקרון שלפניו. אמר, עכשיו הבנתי. אז אם יש 10 קרונות, אז הקרון העשירי תלוי בתשיעי, והתשיעי בשמיני, והשמיני בא, מי שלא יודע לא יכול לעבור 9 ערכי לידה, והשמיני בשביעי, אתם הולכים להתחתן, והשביעי בשי, והשישי בא, והחמישי בא, והרביעי בא, והשלישי בא, והשני, אז אמרתי, תשמע, אם יש 10 קרונות, 90% מהקושייה, תרצתי. איך נוסעים 9 קרונות? מה נשאר לי עכשיו לבאר? הקרון הראשון, איך הוא נוסע? תעלומה, אבל לא נורא, 90% מצאנו. זה מה שעושה המדע. חופר, חוקר לך במה שקיים, בקרונות, באשלגן, בנטרן, בחומר הזה שנמצא בזה, והוא מתוך זה, ובזרימת הדם, ובכל דבר ודבר שנמצא. אבל לבוא ולהסביר לך מה המקור הראשון, את זה הם לא מבינים. בזה הם לא נוגעים. אנחנו ביהדות יודעים שכל הבעיות כולם וכל הקרונות תלויים בקרון הראשון. ואנחנו מתייחסים אל הקרון הראשון. ומה זה הקרון הראשון?
אחד אלוקנו, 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 תשאיר או שאני אתן לך מצב, מרור אני אתן לך. שבשמיים ובארץ. אחד אלוקנו רבותיי, את זה הם לא יודעים. ואת זה אנחנו יודעים, שכל הצרות וכל מה שעובר עליך, ברוחניות ובגשמיות. ברוחניות, איך להקים אפילו שיעור תורה. ובגשמיות, מה יהיה פרנסה, מה יהיה בריאות, מה יהיה ילדים, מה יהיה זיווג, מה יהיה עם הדייסה. מה יהיה? הכל תלוי בקרון הראשון. בכלל אתה שואל, מה יהיה עם הפרנסה? פרנסה למי? לי! רגע, אני בעצמי. איך אני קיים בכלל מצד עצמי? לכן אומרת הגמרא, מאן דיהיב חיה, יהיב מזונה. תסתכל על הקרון הראשון, אתה הקרון הראשון. מה זה מובן מאליו שאתה חי? שאתה מסתובב? שאתה נושם? זה לא מובן מאליו. אבל אתה מסתפק במקשה על כל התשעה קרונות, ואתה לא מבין איך הם נושאים ומה יהיה איתם. בוא תסתכל על המקור הראשון, ואז ייפטר לך הכל, ותצא מכל הדמיונות כולם. אחים יקרים, מי שבאמת בא, ועומד על הנקודה השורשית הזאת, נפטרים לו כל הבעיות בחיים. גמרנו. הכל נס. מי שגרם לי לחתום על העסקה הזאת, למה אני בכוח היד שלי יכלתי להזיז את היד ולחתום? לא. הוא נתן לי את הכוח לחתום על העסקה. מי שהביא את המשבר כרגע זה הוא. אז הוא יודע בדיוק ותכנן קורא הדורות מראש. ידע בדיוק איך להביא ומה להביא ואיך לעשות ומה לעשות. אני צריך לקחת את הטרדה הזאת עליי? אדם שכיר בתוך מפעל. הוא עובד שם בסך הכל. ושמע שבעל הבית יש לו איזו עסקה שלא בדיוק הסתדרג לו או משהו כזה. הוא הולך לבית ולא יושן בלילה? למה, מה זה דאגה שלי? בעל המפעל, המנכ״ל הזה בתוך כל המיליונים שיש לו, אז פה פתאום עשה איזו עסקה שלא הלכה לו. אני בגלל זה לא ישן בלילה? אני שכיר שם, כולם מקבל תלוש פסקורת, עושה את שלי והולך. כן היה, לא היה. אדם שעובד בתחנת דלק, בנזיני, ככה, מנשים את המכוניות. ממלא דלק לאנשים, עומד שם מצאת החמה ועצאת הנשמה. זה הפרנסה שלו. ופתאום היה שוד בתחנה הדלק הזאת. לא עליו, בקופה הראשית, הוא בסך הכל. בגלל זה גמרנו, הוא יישב ויבכה, וגמרנו, ומה יהיה עם הפרנסה שלי, ומה יהיה עם הבריאות שלי, ומה יקרה איתי מהיום ועלה וכו'. יש פה בעל מפעל, יש פה זה, יש ביטוחים, אני כולה שכיר, תן לי לעשות את העבודה שלי וללכת. אתה בורא קטן בתוך עולמו של הבורא. לקח בורא עולם ושם אותך כאן, זה מתדלק בתחנה דלק, וזה נתן לו איזה חנות קטנה, וזה נתן לו פינת החי. פינה עם אישה חמה, עם אישה חיה. כן. למה אמרתי חמה? מי יכול להסביר? אמרו, איפה יש מקום? איזה מקום בגוף של האישה? שמה שאתה שם שם נשרף במקום. איפה? בכף היד, כל כסף שתשים שם, מתעדה. ברוך השם. אז זכית, ברוך השם, באישה, ברוך השם, וזכית. כל מה שיש לפניך. בורא עולם יודע איפה שם אותך, איפה ניווט אותך בעל המפעל, מה שורשך, והוא דואג איך תסתדר במקום הזה, ואם עושים לך בלגן, ואם אשתך בכלל לא בראש שלך, והיא רחמנה ליצלן שרה לך את החמסה ואת התפור רחמנה ליצלן, את הזימה הזאת שהביאו מצהל, זה המקור של הצבא, הביא את הלכלוך הזה, את הקליפה הזאת אליך. ולתוך הסלון שלך בבית שם הביאו לך את התומעה הזאת שם. והיא עומדת לך, אם תזכה בי יש לך מזל של מיליונר, מהבוקר ועד הערב, ואתה צריך להתמודד עכשיו מול זה, ואני איפה אני ואיפה זה ומה ומו ומה. אחי היקר, זה דאגה שלך? בעל המפעל שם אותך פה. אתה שמת את עצמך פה? מכל נשות העולם לא זימן לך רק את הבת זוג הזאת?
זה בהשגחה או לא בהשגחה? אז אם זה בהשגחה, מה אתה מוטרד מה יהיה? הלאה, בדיוק, מתדלה. תפס, הבנת? והיא מביא לך ילדים, הביא לך פועלים קטנים. בדיוק כך. למה אתה חושב שאתה הולך להתחתן עם הילדים שלך? גננת שעובדת בגן. אז איזה ילד שם, אני יודע מה, משתגע. אז בגלל זה היא לא ישנת בלילה? היא עושה את העבודה שלה והולכת, גמרנו. מה אתה חושב? שאם נתנו לך ילדים, אתה מצווה. מי נתן לך את הילדים? אתה יכול לייצר ילדים? בורא עולם נתן לך את הכוח להביא ילדים. הוא שנתן לך את הכוח להביא ילדים. והם גדלים ועושים את מה שעושים, למרות שאתה משתדל את מה שאתה יכול לעשות. זה כבר בעיה שלך? ריבונו של עולם, תן לי את החיים שלי וישתבח שמו לעד. הפסוק אומר, אח לא פדו יפדה, איש. איפה זה כתוב? סליחה, רשום. איפה זה רשום? אתה ישבת קרוב, אתה חייב לדעת. אם לא, אתה עובר בשורה 7, עמדה 14. תגיד. כן, איפה זה כתוב? תן לך ספר טלפונים? בתהילים. מה הפירוש? אח, אפילו אח, שני אחים, לא פדו יפדה איש. לעתיד לבוא, אתה לא פודה את אחיך ואחיך לא פודה אותך. כל אחד והתיק האישי שלו. אז מה אם יש לך משפחה, יש לך ניסיונות? יש לך בן זוג, יש לך ניסיון. יש לך ילדים, הם הניסיון שלך. יש לך מדינה, זה הניסיון שלך. יש לך ממשלה, ניסיוני ניסיונות שלך. איפה שאתה לא נמצא, זה ניסיון שלך. רק אל תאבד את הראש שיש קטר ראשי שסוחב את כולם מתוך. אתה סופר רק את התשעה קרונות. צא, צא מזה. לך לקרון הראשון. עכשיו תראו מכל זה לאיזה מסקנה הגענו. אומרים על שלמה המלך, עליו השלום, שהיה חכם מכל האדם. תנו לי דוגמה של חכם שאתם מכירים, שנגיד ששלמה המלך היה יותר חכם ממנו. משה, אתה בטח מכיר כי אתה יושב לימיני. ואומרים שאני תלמיד של חכם, אז אתה צריך להיות חכם, אתה יושב לידי. 1.98 מטר, תזהרתי לך קצת, נו. תגיד, נו. איינשטיין, יפה מאוד, רואים שהקלה שלך פרופסורה, ברוך השם, יאללה תביא אותה נסגור, ועזרת השם יתברך. חוץ מאיינשטיין, סרוליק, תגיד אתה איזה פרופסור אתה מכיר שהוא חכם? ובכן רבותיי, שלמה המלך היה חכם מכל האדם, ותתפלאו לשמוע מה אומר המדרש. שלמה המלך היה חכם מכל האדם, היה חכם מהטיפשים. זה חוכמה לשלמה המלך שהיה חכם מכל האדם, אפילו מהטיפשים? תגיד, איינשטיין, תגיד, מה זה חכם מכל האדם? מהטיפשים. אומרים חז"ל ששלמה המלך היה חכם כזה שיכל להכניס שכל אפילו בטיפשים. לדבר עם טיפש, לך תזיז אותו. לך תזיז אותו, התרבע בן אדם, לך תזיז אותו. תפוס גבר מעל 45, תנסה להזיז אותו. לא אמרתי שהוא טיפש, אבל... תנסה לתפוס בן אדם בגיל 60, שכבר קנה תחנה סופית בבית, במבנה הזה, גמרנו, תנסה להזיז אותו מילימטר מהבית. נראה אותך. יש אנשים מתבייתים, וואלה חבל על הזמן, בדעות, במיקום, זהו, ננעלו. לך תזיז אותו מישהו. אני אזיז אותו, החברה שלי בינלאומית. כל גופה היא לוקחת. דיברתי בחיים. דיברתי בחיים. אותם ה-31 ישלחו אותך לפנות שם, חביבי. אתה מעל 45, קודם תתחתן. ובכן, רבותיי, יש אנשים ננעלים, הופכים לראש טיפש. גמרנו, קבע לו מוצבים, עובדות, אוכל, בטיח, ננעל. לך תזיז את הבן אדם עכשיו. ובדרך כלל, כמה שבן אדם שאין לו תורה, יותר גדל, מתרבע.
אמרנו, זהו זה. זהו זה. גם אם יש לו ילדים, נכדים, בכל הארץ. תבוא שבת, תבוא זה. לא, לא, לא יוצא מהמקום. לא יוצא מהמקום. הוא הפך להיות מרובע בן אדם הזה. לא יוצא מהמקום. פחד שהאדמה תברח לו. אבל כתוב בפסוק, והארץ לעולם עומדת. האדמה לא תברח לך. מה אתה מפחד? לא, הוא לא יוצא, הוא לא זז, הוא לא עושה. גמרנו, ננעל על המקום שלו. שלמה המלך היה חכם. אפילו על הטיפשים. יכל ללכת לבן אדם כזה, להיכנס לו לראש ולעשות לו עבודה בתוך המוח ולהביא אותו ליישוב הדעת. איך הוא עשה את זה? איך שלמה המלך הצליח ומה הפטנט, מה הסוד של שלמה המלך? אולי גם אנחנו נלמד. איך אפשר לקחת בן אדם שנסגר על משהו בחיים ולהוציא אותו מזה? ולהכניס לו שכל. שיבוא למעבדה, מה יעשה בעל המעבדה כדי להכניס לו שכל? מה הכדור? מה הכדור? כותב רבנו הבעל שם טוב הקדוש. שלמה המלך היה מכניס לבני אדם אמונה. ואם הכנסת לבני אדם אמונה, גם טיפש, החזרת אותו למסילה. אם באת לבן אדם ועזבת את התשעה קרונות, אלא הכנסת לו את האמונה שיש קרון ראשי. אתה בתור זקן, אתה בתור זה שאתה חושב שאתה מנהל את הזוגיות שלך, את הילדים שלך, את עצמך וכו', תגיד, אתה בעצמך איך חי? זה האמונה. אתה בעצמך, תגיד לי. איך אתה מתקיים בכל רגע במצב שלך? עזוב את אשתך עכשיו, את הילדים, את מה שמסביב. אתה בעצמך לא נס? או שאתה נס קפה? מה אתה? אתה בעצמך נס. אז אתה שואל איך אתה תסתדר עם הזוגיות הזאת, עם הילדים האלה, עם ההורים האלה, עם המצב הכלכלי הזה, עם כל הצערות שמסביב? איך תסתדר איתם? למה עם עצמך? אתה כן מסתדר? אתה כן בראת את עצמך? מה אתה? איזה רובוט שמיני הוא במתקן את עצמו? מה אתה? איזה מחשב שמשחזר את עצמו? בוא נראה אותך כואב לך השן, חס ושלום. איך אתה משחזר את עצמך? יש דבר כזה? יש מציאות שבן אדם מלחץ על עצמו איזה כפתור יעשה לו ריסטט בפה ככה וגמרנו והשיניים יהפכו להיות מתוקנות? אבל למה? אתה חושב הרי שאתה עושה? עכשיו שלמה המלך הכניס לו. אז אתה בעצמך זה נס. מי שמפעיל אותך זה בורא עולם. אז מה אתה דואג? מה יהיה? על השיניים שלך אתה לא שליט. אז מה יהיה עם העבודה? ומה יהיה עם הזה? ומה יהיה עם ההוא? אלא מי שנותן לך את הכוחות כולם. ומי שמהווה ומחייב אותך בכל רגע, שלא תדקר מהשיניים שיש לך. והם יופעלו בצורה הנכונה. ושהחום גוף והריתוך שנעשה הרי בתוך קרבו של האדם ובבטנו, איזה חום יש? לא איזה 36, אתה יודע מה הולך בפנים הקיבה של האדם? מה החומציות של הקיבה? וואי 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 וואי. אחד הניסים שעד היום שום רופא ושום מדען לא יכול להסביר. איך עם חום כזה ומיצים כאלה של קיבה, הקיבה עצמה לא מתחלט מהחומציות שנמצאת בתוך הקיבה. שהיא יכולה לפרק כל כך גורמים, והיא לא מפרקת את עצמה. הקיבה שלך בעצמה היא נס. פרות אוכלים. הטריפולטיים גם את החבל אוכלים. עכשיו אתה בטריפולטיים. אם כן רבותיי היקרים. כן רבותיי היקרים. שלמה המלך בא והכניס חוכמה לאנשים. איך היא תתמודד עם ההיריון הזה? איך היא תתמודד עם הילד הזה? עוד ילד נוסף, לא תכננו כרגע. התחילה עכשיו דווקא יחידה ללמוד, אני יודע מה, יחידות, פירודות, אנגלית רמה 5, זה רמה 50, אני יודע מה. איך עכשיו היא תתמודד בדיוק עם ההיריון, עם כל הלימודים, שכל המשאבים הולכים לשם, ובדיוק לא חשבו להיכנס להיריון ולילד ולזה ולזה ולזה, והכל בא להם פתאום כרגע. די, היא מתפוצצת, הוא מתפוצץ. מה את מתפוצצת? מה אתה מתפוצץ? בורא עולם הביא, הוא יודע מה הוא הביא, ונתן גם תקוחות בהתאם. לזיווג, לילודה, לחיסרון וליתרון.
שלמה המלך היה חכם, איך להכניס אפילו לטיפשים, אבל מה החוכמה? תגיד, כל אדם יגיד השני, אמונה, גמרנו. לא, החוכמה היה איך לספר לו סיפורים על ההר, איך דחפו את ההר, ואיך עלו לרכבת, ואיך עשו פה, זו הייתה חוכמתו של שלמה. איך להלביש את כל האמונה הזאת בתוך כל מיני מושגים, ואז להגיע אל נקודת השורש, אל הקרון הראשי, וכשנגעת בזה, כל האבלים וכל הקרונות מובנים לך, ואין לך שום בעיה ושום בחיים. אני עצמי זה נס, השתבח שמו, ומי שדואג לעצמי, גם דואג לכל מה שמסביב. אמת? אחים יקרים, אתם יודעים מה עשיתי כרגע? לקחתי את המושג הכי עליון בחוכמת הקבלה והאמונה, והפשטתי אותו כרגע לקמח קטן ולדק. עד שגם אני הבנתי. בלשון הקבלה, הדברים האלה שדיברתי עליהם עד עכשיו, בספרי חסידות נקראים הדברים האלה ממלא כל עלמין, סובב כל עלמין, מקיף כל עלמין. הקדוש ברוך הוא העיקר הראשון שיש בבריאה, שהוא הוא עצמו עשה, עושה ויעשה לכל המעשים. את 13 העיקרים של התורה הקדושה אנחנו מכירים. מי כתב אותם? רבנו הרמב״ם. יפה מאוד. 13 עיקרים של התורה שהדפסתי אותם כאן בדף האחרון. מה העיקרים? בואו נראה. אני מאמין באמונה שלמה שהבורא יתברך שמו הוא בורא ומנהיג לכל הברואים. והוא לבדו עשה, עושה ויעשה לכל המעשים. עשה אותי, עושה את המציאות הזאת הבעייתית שאני רואה מול עיניי, ויעשה גם את הפתרון. זה העיקרון הראשון באמונה. יצר אותי איך שאני נראה, וזה בדיוק מתאים לזוגיות שאני אצטרך בחיים. בפרופיל, בגובה, בכל. במשפחה, עשה, עושה, וגם יעשה. זאת שאמרה לי לא, זה שאמר לי כן, זה שעשה, הכל, הכל ממנו התברך. הוא בעל הקרון הראשי בעולם. רגע, אבל אולי יש פה עוד מישהו שעוזר לו? אולי נפעיל את המבצע של השבת שיסעו לסין להביא חיסונים שיעזרו לבורא עולם אולי. הפעילו את השבת לנסוע לסין להביא חיסונים לשם. אולי הם, אולי עוזרים לבורא עולם. חיסולים. הנה העיקרון השני שהגיע לכאן. אני מאמין באמונה שלמה שהבורא יתברך שמו הוא יחיד, ואין יחידות כמוהו בשום פנים, והוא לבדו אלוהינו היה הווה ויהיה. הכל זה רק הוא. השתבח שמו. היצירה שלי, הסביבה שלי, המשפחה, הגובה שלי, הנתונים של ה-BMW שלי, איך קוראים לזה? IQ, BMW, איך קוראים לזה? שומן כפול היקף כפול... BMI, יפה, כן, לא BMW. הכל ממנו התברך, בדיוק תפר לי את התיק האישי. וזה גם לא מצחיק, הוא גם תפר לי את התיק האישי אם אני אסע על מרצדס או סוסיתא. הוא נתן לי. הוא נתן לי, הוא. הכל ממנו התברך. כשהוא יודע שאני צריך, הוא סידר איך יהיה, מה יהיה. וכשהוא יודע שאתה לא צריך, גם אם תהפוך את כל העולם, לא יעזור כלום. לא יעזור כלום. הוא עשה, עושה ויעשה. אז תגיד לי, אז דאגה מניין? כאן פירשתי, רבותיי, את החלק הכי פשוט שכל גבר וכל אישה מחויבים בידיעת 13 העיקרים האלה. וכרגע קראנו את השניים, והחידוש הנוסף הוא שיש 6 מצוות שאם אדם אפילו לא אומר אותם בפה, רק מריץ את זה במחשבה, בלי דיבור, מקיים מצווה מהתורה. הראשון, זה הראשון שכתוב פה, הבורא יתברך שמו, יש בורא. יש בורא מנהיג. השני, הוא לבדו, עשה הכל ועושה הכל.
אתה שוכב במיטה בלילה, קשה לך להירדם, יש בורא עולם. חושב על זה. טק, המונה דופק בקופה למעלה, מצוות עשה קיימת מהתורה. הוא עשה, עושה ויעשה, הכל ממנו יתברך, הוא יעשה את עוד מצווה מהתורה. חשבת 20 פעם 20 מצוות. נסעת בכביש, חשבת יש בורא עולם, מצווה. הוא עושה את הכל, מי עקף אותי, מי הקדים אותי, מתי דווקא הרמזור נהיה כחול, דווקא זה הכל וזה וכו'. זה הוא. לא שהוא מגיע פתאום לרמזור, מקלל את האבא של הרמזור, לא מצא מתי פתאום להתחלף דווקא כשהגעתי לפה. לא, לא, הכל ממנו יתברך. אתה צריך לעשות את שלך. יוצא לדרך, לבקש ממנו רשות. תפילה, אתה? דרך. ואחר כך מה קורה? ומה זה תפילת הדרך היומית של כל אדם ואדם בכל בוקר? ברכות השחר. זה התפילת הדרך היומית שלך. שתצילני היום ובכל יום ויום מאדם רע, מיצר רע, משכן וכו'. זה תפילת הדרך היומית שלך. קום בבוקר, תגיד את תפילת הדרך הזאת, והכל ממנו יתברך, ויאללה, סע לקראת היום. מה ידברו? מה לא ידברו? מי יחבק אותך, מי יתן לך סתירה, מי יגיד לך כן, מי יגיד לך לא, הכל בסדר, וואלה חביבי, הכל טוב. הוא עשה, עושה ויעשה. יש קרון ראשי. יש. אז מה מפריע לבני אדם לראות את הקרון הראשי? העשן. הבנת? הקרון הראשי, נכון שהוא סוחב את כולם. אבל יש הרבה ערפל ואפילו בסתרה שבתוך הסתרה. מה הכי קשה בחורף? הגשם? הברד? הערפל. מי שנוסע בכבישים יודע. לא הלילה מפחיד, לא הגשם מפחיד, וגם לא שלג. הערפל. נראה אותך עומד באמצע כביש 6, ואתה לא רואה ממילימטר. היה לי את זה הרב. מברוק עלק. היה לי את זה הרב בצפון, לא ראיתי מילימטר. אז איך אתה פה? בורא עולם. ברוך השם, נפתחה הסתימה. לא צריך כדורים. מי שבא לפה, שלמה המלך ריפא את כולם, גמרנו. תשאיר אותם בבית. לא צריך, גמרנו, יש אמונה. תכף גם אתה תזרוק את הכדורים, חכה. אם כן, רבותיי היקרים, מה שיותר קשה מהגשם, מהברד, מכל דבר אחר, זה ערפל. ולמה יש ערפל? קטר כזה חזק. שיכול לסחוב, הרי גם בגשמי יש רכבת ויש הכל, והיום עושים את זה חשמלי ואלקטרוני בלי ערפלים ובלי כלום. אז למה קטר של בורא עולם מוציא כל כך ערפל? חטאים שלנו. אצלו אין ערפל, אצלו לילה יאיר כאורה, כאור יום. אצלנו נדמה לנו בגלל העוונות. כל חטא שעשית עשה לך עוד מסך על המשקפיים שלך, ואתה רואה עדים ואתה רואה ערפל. אצלו לילה יאיר חשיכה כאורה. לא אצלו הבעיה, הבעיה אצלנו, הערפל זה מצדך בגלל החטאים והעוונות. זה הערפל. עכשיו, כשבא בן אדם וחוזר בתשובה, לאט לאט מנקים את המשקפיים האלה. והערפלים האלה לאט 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 לאט. אתה יודע, בא בן אדם לעשות משקפיים חדשות, מושיבים אותו, שמים לו זגוגית כזאת, זגוגית כזאת, זגוגית כזאת, זגוגית כזאת. וואו, איזה יופי, אבל עם זה אתה לא הולך לבית. מראים לך איך אתה תוכל לראות. עכשיו חכה, לאט לאט, נסדר לך את זה. זה תהליך עד שמסדרים לך את המשקפיים. יש לפעמים תוך שעה, ויש לפעמים תוך... וכו'. עד שאתה מגיע לשלמות, עד שאתה מגיע לראות באמת בעיניים ולהשיב את המצב חזרה, זה תהליך של בעל תשובה. ומה הסוד? איך תהיה חזק?
מה הסוד שיחזיק אותך כבעל תשובה? אז בואו רבותיי נקרא איזה שורה אחת בזוהר קצת מבפנים, אמנם זה עמוק, זה סוד, אבל כולנו נבין. אי הוא סובב על כל עלמין. כן, נתחיל מההתחלה, רק אני אזכיר כאן נקודה, שכשאנחנו מדברים בדירוגים של קבלה עמוקים, שזה אחד המאמרים שאנחנו תכף עומדים לקרוא, אז שם אנחנו לא מכנים אפילו השם, הקדוש ברוך הוא, כי אנחנו מדברים מעל כל הבחינות האלה. אז אנחנו מבטאים את זה במילה האין סוף. אין סוף, זאת אומרת אין סוף. כל מה שלא תגדיר, כל מה שלא תאמר, זה אפילו לא תואר, כי קדוש ברוך הוא גם זה תואר מוגבל. גם כשאתה אומר הקדוש ברוך הוא זה תואר מוגבל. גם כשאתה אומר את השם הוויה זה תואר מוגבל. לכן אנחנו באים מהצד ואומרים, כשמדברים ברכה הקבלה עמוקים, האין סוף ברוך הוא. האין סוף יהיו סובב על כל עלמין. האין סוף ברוך הוא סובב על כל העולמות בסוד אור מקיף. ולט כל אל סובב לון לכל סתרה. אין שום מלאך הנקרא אל שיסבב את כל העולמות לכל צד. זה רק הוא. אלה ותתה ולארבע סתרין, למעלה ולמטה ולארבע רוחות העולם. בר מיני חוץ ממנו אין שום דבר אחר. כי האין סוף הוא מקומו של עולם. ולט מן דנפיק מרשותי לבר, אין מי שיצא מרשותו לחוץ. מפני שהמקום סובב לנמצא בתוכו, כולנו מוקפים מבו, באור שלו. היא הוא ממלא כל עלמין, הוא ממלא את כל העולמות. ולט אחרה ממלא לון, ואין אחר שימלא אותם. כי כמו שהאין סוף ברוך הוא כולל את כל הנמצאים, כן הוא ממלא באורו את כולם, בבחינת אור פנימי, באופן שאין דבר ריק ממנו. היא הוא מחיה לון. האין סוף ברוך הוא מחיה את כל העולמות. ואיל מלא יצויה רעדר שפעו על רגע חלילה, היו כל העולמות פתלים. וכו' וכו'. זאת אומרת, אנחנו כולנו חיים בתוך וקום אלוקי. מוקפים מסביב, וגם מבפנים, על ידי החיות שלו, אין לך לאן לברוח ממנו. כולך, אופ, מוקף. אם ככה היה מן הראוי, שלא יקרה לך שום נזק. האם יכולה תולעת להיכנס לתוך עדשים? אכלת עדשים ירוקות היום או אדומות? היום. ידעתי. למה באת כמו עשיו מהשדה? בצייד בפיר. אם כן רבותיי, ראית פעם עדשים בתוך אריזת וקום? נעולים בפנים, גמרנו, לא יכולים לצאת, לא יכולים להיכנס. יש מצב שתולעת או זבובון החרפושיות תיכנס שם? אין מצב. למה? מי שמונח בתוך מקום של וקום אין יוצא ואין בא. השאלה, אם אנחנו, אם אני בתור יהודי מונח בתוך וקום אלוקי, איך חס ושלום יש לי חסרונות, או איך חס ושלום יש בן אדם עם נזקים? איך נכנס התולעת לשם? יפה מאוד. בעוונות ובחטאים עשית חור. ואז נכנס, יש חדירה. ולכן הספינה מתנענעת. והווקום, אתה הרסת את הווקום בחטאים. עכשיו בוא ותעבוד על זה. כן, עכשיו בוא ותעבוד על זה, איך להחזיר את הווקום חזרה. אבל האור האלוקי, כשהוא מקיף משהו, אבל תשים לב. אתה גם לא יכול לעשות אחרת, מכיוון שגם עכשיו, איך שאתה מתקן, אתה לא מתקן בכוחות עצמך. למה? כי אין ממנו, חוץ ממנו, כלום. מי שנותן לך את הכוח לתקן גם מזה, הוא. הכל ממנו יתברך. הכל ממנו יתברך. אז מה צריך לעשות חזרה? להחזיר את הוואקום מהבחינה שלך, שאתה קראת אותה חזרה למשל. אז למה בני אדם לא עושים את זה? אם זה תהליך התשובה. למה אתה רואה בני אדם שנכנסים לתהליך של תשובה, אבל נתקעים באמצע הדרך? למה? תשמעו רבותיי את הסיפור הבא, איפה יהודה? שתהיה בריא. אתה תספר את זה לגברת. תזכור טוב, תקשיב טוב. מחר אל תתקשר שאני אחזור חשוב על הסיפור, כן? תזכור טוב. היה בן אדם אחד, פתח, רצה להתפרנס, מה יביא ברכה?
ישב וחשב מה יביא ברכה. יפתח מקולת, יפתח חנות רהיטים, יפתח מוסך, גראג' מכוניות, יהיה חשמלאי, יגנוב את האנשים. מה יעשה? יש אור, אין אור, כן אור, לא. מה תעשה? מה יתפרנס וחשב וחשב? איפה הוא דבר שכתוב עליו בתורה ברכה? נו, מה מצא? בסוף אמר חביבי דגים. יפתח חנות דגים, למה אין הברכה שורה אלא? דבר הסמוי מהעין. ועל הדגים נאמר פרו. וכמה דגים שאתה לא מוציא יש עוד. גמרנו, יפתח חנות דגים. הלך, בנה חנות, השקיע, שם ברכה אולימפית לדגים. שם שבת דגים. הביא קרפיונים, הביא זה, סידר את החנות דגים, וגמרנו, אחרי שאתה מסדר חנות, מה צריך לעשות? שמים שלט על החנות. אותו אדם, אדון ירוחם קראו לו, שפתח את החנות דגים, שם שלט וכתב בשלט, כאן מוכרים דגים משובחים. וצייר שתי דגים, דג אחד מימין ודג אחד משמאל, וכתב שם ארבעה מילים, שימו לב. כאן מוכרים דגים משובחים. והנה נכנסו אנשים וקונים וזה וזה, ומה זה מבסוט? אללה משחק לו אותה, וחנו דגים עובד, עובד. למה? גם בבין המצרים, גם תשעה באב, גם בזה, תמיד אוכלים דגים. כל השנה אוכלים דגים. גם יש שם חלבונים, אה? איזה אומגה יש לך אתה? כנראה אכלת מהלוויתנית. רבותיי היקרים, פתחת פתח את החנות דגים רבותיי, והוא מתפרנס בחיוך, מה זה עם כיף. בא למחרת חבר שלו, אומר לו, אללה מברוק עליק, אין עליך, איזה יופי, בן פורת יוסף, בן פורת על העין, אלף ברכות עליך. מסתכל על השלט, אומר לו, אבל משהו לא מובן לי, כאן מוכרים דגים משובחים ושתי ציורים של דגים. מה זה המילה כאן? מה זה שם? מעבר לכביש? בטח שזה כאן. זה החנות. על החנות תשם שלט. כאן מוכרים דגים משובחים. בשבילם, בשביל מה המילה כאן? איפה חשבת? מעבר לכביש? בטח שכאן. ברק כאן. אמר לו, אז מה? אמר לו, בשביל מה צריך את המילה הזאת? אמר לו, וואלה, אתה צודק. בסוף היום הביא סולם, עלה למעלה, מחק את המילה כאן. בטח שכאן, למה איפה? למחרת, הוא עובד, מה זה מצליח? אבל מה כתוב בשלט? מוכרים דגים משובחים. בא למחרת, בסוף היום חבר שלו. אומר לו, אחי, מה נשמע? מה ענייני? וואלה, טוב, תפסת שכל, כל הכבוד. מסתובב בחנות, פה, שם, שים לי גם כן חבילה מושטים, קנה. בא לצאת, מסתכל על השלט, מוכרים דגים משובחים. אמר לו, תגיד לי, אתה נורמלי? למה, מה, אתה מוכר דגים רקובים? דגים בטוח שהם משובחים. של מה המילה משובחים פה בכלל? תגיד לי, אתה נורמלי? בטוח שזה משובחים. אתה מפגר, בשביל מה? חבל על המילה פה, אתה לא יודע שיש מס שילוט וזה וכו'. אמר לו, וואלה, אתה צודק. עלה למעלה. מחק את המילה משובחים. רגע, חכה. מה נשאר עכשיו בשלט? היה כאן מוכרים דגים משובחים. כאן הוריד. משובחים, מי צריך? בטח משובחים. מה נשאר? מוכרים דגים. וואלה מבסוט, ושתי ציורים של דגים מימין ומשמאל. עבר עוד שלושה ימים. עובר מישהו שלא ראה אותה תקופה. אומר לו, אחי, מה נשמע? מה העניינים? נכנע זה, פשש, כל הכבוד. מסתכל על השלט, אומר לו, תגיד לי, מה, אתה גמח? אומר לו, לא, מה פתאום שאני גמח? זה חנות, חנות. כל הרחוב פה חנויות, אין פה גמחים. אומר לו, אז מה זה מוכרים? מה זה המילה מוכרים? למה, מישהו חושב שאתה מחלק פה בחינם? אומר לו, אתה צודק, מי צריך את המילה מוכרים? כאן מוכרים דגים משובחים. כאן ירד, משובחים ירד,
מה נשאר? מוכרים דגים. אומר לו, בטח שמוכרים. מה נראה לך שאתה מחלק פה? אמר לו, אתה צודק. עלה עם השלט מחר את המילה, מוכרים. מה נשאר? דגים. עברו מספר ימים, דגים עם שתי תמונות של דגים. עברו מספר ימים, בא עוד מישהו. אומר לו, וואלה, תאמין לי, אני מסוף הרחוב הרחתי אותך. יש לך חנות דגים, חבל על הזמן. מרחים את זה פה וזה וכולי וזה. בא, נכנס כאן. בא לצאת, אומר לו, מה אתה כותב פה דגים? כולם... הכל פה דגים. זה יודעים שזה דגים, מה אתה כותב פה דגים? אומר לו, וואלה, אתה צודק. בא, הוריד את כל השלט. למחרת כבר לא באו אנשים. הכל הלך. זה מה שעושה היצר הרע לבן אדם. בן אדם עושה חשבון, מה אומר לו ראובן? מה, נהיית דתי? שמת כיפה? מי מת? מוריד את הכיפה. למה הוא מתחשב בכאן? אחר כך בא ואומר לו, מה? מוריד את המוכרים. אחר כך מוריד את הדגים, אחר כך מוריד את המשובחים. זה מה שעושה הבן אדם. עושה חשבון לראובן ולשימון, גבר או אישה, מה היא תגיד עליה בעבודה שהתחילה להתלבש צנוע? מה ידברו עליה? את לא אין. מה ידברו עליו שלא בא בשבתות לים עם כולם? מה ידברו עליה? מה ידברו עליו? מה ידברו ומה ידברו? מכל המה ידברו מה נהיה? הוריד את כל השדת. ואז נשאר הבן אדם כרח, והערפל נשאר לו בחיים. כי הערפל מסתיר לו את מה? את האמת, את הבורא. בא דוד המלך ואומר, נדרי לאדוני השלם, נגדנה לכל עמו. מה שאני מחויב לבורא העולם, השלם. נגדנה, נגד כל עמו. גם יגידו לכולם מה שיגידו, אני לא שם על אף אחד. נגדנה. אם יש עליי איזה נדר, איזה חיוב לבורא עולם, לא מעניין אותי שום דבר אחר. מעניין אותי מה החיוב שלי אליו, כלפיו של הקדוש ברוך הוא. ובזה אני צריך לעמוד, ולא בדבר אחר. אז בא בן אדם ואומר, אתה יודע מה? בסדר. אם ככה, אני לוקח על עצמי את הדרך חיים, אני לא מתייחס לאנשים, אני לא זה. גמרנו, אני כבר מהיום ועלה לוקח את הדברים האלה, עושה חשבון רק לבורא עולם. הרב אומר לו, תבוא למעבדה, תבוא פה לשיעור תורה, נסביר לך. אומר, לא, אני יש לי אוזניות, הרב לא יראה אותי, אני כל היום עם היוטיוב, אתה יודע, וזה, אני שומע אותך הרב מהבוקר עד הערב, מערב עד הבוקר. בואו תשמעו רבותיי את הסיפור הבא. מעשה היה באיזה בית הכנסת. בית הכנסת הזאת יום אחד, גנבו שם את הקופת צדקה. הקופת צדקה הייתה עומדת על הטבע. האדם בא לבית הכנסת, יש מצווה לשים בקופה של בית הכנסת משהו? מה אתם אומרים? שלוש מטבעות. שלוש מטבעות? בסדר, שלוש מטבעות. אתה נהנה, יש חשמל בבית הכנסת שאתה מתפלל. יש מים, מישהו עושה שפונג'ה שם. קפה. יש קפה גם, בעזרת השם, כן. מי מממן את כל זה? אתה כאדם שמגיע ומתפלל ונהנה מאותו בית הכנסת, קצת בדעתך, תשים משהו בקופה של הכניסה של בית הכנסת. אתה משתמש בנוחיות, אתה שוטף ידיים. בבית הכנסת יש קופה, קופת בית הכנסת, תשים שם משהו. כל אדם הגיוני צריך להבין את זה, לא צריך להסביר את הדברים האלה. בא אותו אדם, אני מכיר אדם שאם עבר ברחוב והיה צריך להיכנס לשירותים בבית הכנסת, סתם עבר ברחוב, נכנס, אבל הוא שם משהו בקופה של בית הכנסת. מה זה? מי משלם את זה? מה זה? מה הדברים? הרי העירייה גובה סימונים שם, אני יודע מה, על מי שרוצה ללכת לשירותים ציבוריים או דברים כאלה, להבדיל. בית הכנסת לא מבקשים ממך, ואתה צריך להבין לבד, להשתתף בצורכי ציבור. ואגב, מי ששם יותר, עשה מצווה או לא? עשה. עשה. הרי התיקון הכי גדול שיש לאדם שגזל ולא יודע איפה להחזיר, איך מתקנים את זה? זיכוי הרבים. אם גנבת או לקחת פעם בחיים שלך מאנשים, אתה לא יודע כבר ממי לקחת ולמי להחזיר כבר, מרוב שעבר מה שעבר. אתה רוצה לתקן את זה. אבל אתה לא יודע למי וממי.
מה אתה עושה? אתה עושה דבר לצורכי רבים. ורבים ייהנו מזה. כמו שם בקופה של בית הכנסת, אז רבים ייהנו מהחשמל. לוקח נטלה של נטילת ידיים, ואיפה שם? תחנת דלק, שם פה, שם שם, עוברים אנשים, יש להם איפה לשטוף ידיים, במקומות ציבוריים, מוצא את השתיים, שלוש שקלים, אבל הנה זיכוי הרבים. היה בית הכנסת אחת, היה להם קופה. הקופה הייתה מונחת על הטבע. יום אחד נגנבה הטבע. נגנבה, אה? נגנבה הקופה. בא הגבאי, מה זה עצוב? אוי ואבוי, הלכה הקופה של בית הכנסת, אנשים שמים פה כסף, וואי. מה עושים? ישבו, ידיינו, בית הכנסת בלי קופה אי אפשר. אבל גם לשים על הטבע אי אפשר. למה יבוא, יסחבו את זה, מה עושים? חשב, אמר יש רעיון. אנחנו נשים את הטבע, אבל נשים אותה ליד התקרה, גבוה שם. אז רגע, איך אנשים ישימו? אמרו, נביא סולם. ונשים סולם, ואז מי שירצה לתרום, יעלה על הסולם, ויתרום, ולשם זהו, גמרנו, גם לא יגנבו אותה, היא לא על הטבע. אמרו ועשו. שמו סולם, ושמו קופה ליד התקרה. למחרת הם חוזרים, הקופה נגנבה. למה? אותו סולם ששמו, לא רק התורמים עלו עליו, מי עלה עליו גם? יש בן אדם חוזר בתשובה, עושה תקנה, לוקח על עצמו משהו, זהו, זה נגד היצר הרע. אבל אם הוא עושה את זה על דעת עצמו ולא על דעת רב, הוא עושה סולם גם ליצר הרע. תשובה לא יכולה להיות אצל אדם אלא אם כן בהדרכה של רב, בהדרכה של מדריך. קחו דוגמה, מתקשרת אישה אחת הרב, אני קיבלתי על עצמי, גמרנו שבת, אני בתעני דיבור. היא לקחה על עצמה בשבת להיות בתעני דיבור, גמרנו יותר עם דיבורים עם השכנות, יותר עם זה. מה היא עושה ליצר הרע שלא יגנוב לה את הקדושה של שבת מהשכנים? תעני דיבור. אבל מי עולה שמה גם איזה גנב? היצר הרע שגונב לה את השלום בית מבני המשפחה. איך אפשר לחיות עם בעל, עם ילדים ולא לדבר איתם? הבנת מה קורה? לקחה תעני דיבור, אבל מי נזק מזה גם כן? כל השלום בית מהמשפחה הלך. אם אני רוצה כאב ראש, אני שתשתוק. עוד לא התחלת, אז בשבילך יש לי סיפור אחר. מה עושה הכיפה? אבל בואו תראו את הסיפור הבא. מעשה בבן אדם אחד שהלך והביא משרת. שיעבוד אצלו בבית, הבחור שלו, שיעבוד אצלו בבית, ייקח לו, יקנה לו, במקום שהוא ירוץ למכולת בבוקר. גבר חייב לעשות מכולת לבית או לא? מה אתם אומרים? חייב. חייב, כתבת בכתובה, שלושה דברים אדם חייב. הוא לא יעשה מכולת, הוא לא יגור בבית. מה הם שלושת הדברים שגבר חותם עליהם בכתובה? לקנות אוטו לאישה? נו, שרק סוטה. לא, לא יקרה, חייב לתת מקום מגורים, חייב לתת לה לאכול ולהתלבש. ואם היא מוגבלת מאיזושהי סיבה, אז הוא צריך ללכת למכולת ולקנות. וצריך לקנות בעצמו ולהגיד לשם ייחוד לפני שהוא קונה, ולהביא באהבה את החלב ואת היוגורט ואת כל מה שהיא אוהבת. מההתחלה ועד הסוף, לשם ייחוד קודשה בריחו ולקנות. אם היא בריאה ויכולה בעצמה, אז היא הולכת ועוזרת ועושה את זה בעצמה. אבל אם היא מוגבלת מאיזו סיבה, הגבר עושה את זה. ובאהבה, זה כמו שהוא הלך לשיעור תורה, לא פחות מזה. לא פחות מזה, התחייבת על זה בכתובה, מדין תורה. נקודה. עכשיו בואו ותראו. היה אדם אחד שהביא לו בחור שיעבוד אצלו. ואותו בחור שלח אותו למכולת, יש לו אפשרות לפועל. במקום שהוא יעשה, אז הביא, קונה לו, מביא לו וכו'. יום אחד ישב לאכול, היו נרות דולקים, היה סעודת ראש חודש, היה סעודת זה, היה נרות על השולחן. סעודת ראש חודש, יש מצווה שיהיה נרות? יש. מלא ומלכה, יש מצווה שיהיה נרות? מי שמדליק נרות, איזה סגולה יש לו במלא ומלכה? לא ייפטר מהעולם עד שיראה את מי? אדומה. שם רחם עליך. כמה נרות צריך להדליק? שם רחם. כמה נרות צריך להדליק? לא יפטר מהעולם.
לא הורסים לך את הפרנסה במצבות, מה אתה דואג? לא הייתה. הוא עם הקורונה, הוא אם כן, רבותיי היקרים, לא המתים, יעלו לו כל יורדי דומה. ואנחנו נברך יא מעתה ועד עולם. אם כן, רבותיי היקרים, בא אותו בן אדם ומדליק נרות במלווה מלכה, או מדליק נרות במוצאי שבת. כמה זמן הנרות צריכים להיות דולקות? 40 שעות. מצד ההלכה שגמרת את הסעודה. גמרת את הסעודה, אתה יכול לחבות את הנרות של מלווה מלכה, אתה יכול לחבות את הנרות של ראש חודש. לא חייב להשאיר. מי שרוצה יכול להמשיך דולק. אבל אתה לא חייב שזה יהיה דולק כל הלילה, הוא יהיה דולק כל... זה לא שבת, צריך להדליק מההתחלה ועד הסוף. הדלקת נרות לסעודת ראש חודש. גמרת את הסעודה, גם אני עושה כך, יצאת מהבית, נפנף, גמרנו. תחזור למחרת שתי ימים, תדליק אותה מחדש. אתה לא חייב לצאת מהבית ונרות דולקים בבית וכו'. גם במלווה מלכה, אתה לא חייב להשאיר אותם עד הבוקר. יש אפשרות ואתה כן מונח וכו', בסדר, אבל אתה לא חייב שהנרות יהיו דולקים ללא הגבלה. נקודה. העיקר זה, זה לא נרות שבת. נרות שבת זה דולקים, אין לך אפשרות לחבות. צריך שיהיה בסעודה. אבל נרות של מלווה מלכה ונרות של ראש חודש וכו', הדלקת, שב בסעודה, גמרת. אמר אותו אחד לאותו בחור, חבא את הנרות. באו עם שתי דליים של מים. מה אתה עושה? אמר לו, חבא את הנרות. אמר לו, מי צריך את זה פה עכשיו? נרות, מה קרה לך? אמר לו, אז מה אתה רוצה שאני אעשה? אמר לו, קח מניפה, רואים היד, טיק, טיק, ראית איך נכבה? אמר לו, לא ידעתי, מה, ככה מחבים אש? אמר לו, כן. קח את היד, נאמרנו. או קח את המניפה, תעשה ונגמר. יאללה, וואללה, מכל מלמדי השכלתי. הלך לדרכו, גמרנו. עברו מספר ימים. אחמנה ליצלן, הוא אותו עובד, יושב ומעשן. גיץ קטן, נפל אחמנה ליצלן מהצינגריה שלו. על המזרן, פתאום, בעל הבית מלמעלה, צועק לו, תחבא, תחבא! אומר לו, כבר. אומר לו, זה לא נכבה! אומר לו, זה לא עובד. אומר לו, מה לא עובד? אמר לו, אני עושה עם הידיים, טק, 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 טק. רק נהיה יותר גרוע. אמר לו, טיפש, תביא מים. אמר לו, אבל אתה אמרת, לא צריך מים. זה רבותיי, מה שקורה עם בן אדם שלומד תורה לבד עם עצמו. הוא קורא כלל, והוא לומד שאפשר לחבות עם טק, טק, אבל הוא לא יודע איפה הנר, והוא לא יודע איפה השריפה. זה מה שקורה עם אותה גברת שמקבלת תעני דיבור. היא לא יודעת את המינון, איפה היא חייבת לדבר לפני בעלה והילדים בשבת, ואיפה לא לדבר אצל השכנים. רק כשבאים למעבדה לשיעור תורה, רק פה מקבלים את השכל ויודעים איך לנווט לימין ולשמאל. אז למה הבן אדם לא בא לשיעורי תורה? ואומר לך, עזוב אותי ואני תשאיר אותי עם עצמי ולא חסר לי כלום. מספרים על בן אדם אחד ששכר שואב מים. ואותו שואב מים שלח אותו להביא מים עם דליים, עם זה, והיה מביא לו מים. יום אחד הוא מסתכל, אומר לו, תגיד לי, אתה חמור, מה אתה נורמלי אתה? אתה לא רואה שחסר בדליים של המים? הוא אומר לו, אני לא אשם. אומר לו, מה חסר? אומר לו, מה אתה מביא לי מים עם דליים שיש חורים למטה? אתה לא רואה את שלושת החורים למטה? אומר לו, לא, זה שחסר מים, זה לא מהחורים. אם היה חסר מים בגלל החורים, היה צריך להיות חסר מלמטה, אבל זה חסר מלמעלה. אתה רואה איזה ראש עקום יש? לא, זה לא בגללי. אני לא, אני הלכתי בסדר. מה פתאום? חכה, זה לא נגמר עכשיו. חסר מלמטה, חסר מלמעלה. תשמעו עכשיו על הזוג צמד חמד. יצאו בני כפר, שניים שלא ראו בחיים שלהם עיר. יצאו לעיר, מסתובבים, ימינה, שמאלה, וואלה, מריחים מאפייה. מותר להריח להם? מה אתם אומרים? מצווה. מצווה? כתוב, אתה רואה מה שקורה כשלא באים לקליניקה? כתוב בשולחן ערוך בכף החיים, צריך אדם להיזהר מלהריח לחם, כי אז הוא נכנס לספק ברכה, אם צריך לברך על זה, על הריח של הלחם.
אם אתה עובר ליד המאפייה ואתה גבר, אני לא מדבר לאישה כי אישה אתה לא יכול להגביל אותה על זה, אתה גבר ועובר ליד מאפייה של או אצלך בבית אפו, אל תבוא כמו תנשמת ותגיד לעצמך אני עושה בדיקת פופקורן, בדיקה עצמית. לא חביבי, חייב לטעום, זה ודאי שלא תפיל. אם כן, צריך אדם, כתוב בהלכה, שישתדל, אם הוא עובר ליד מקומות כאלה, שלא להתנשף וכו'. למה? כדי שלא ייכנס לספק ברכות. עברו עכשיו שני בני כפר בעיר ליד מאפייה. יש שם גם איזה טורבינה של ונטה שמוציאה החוצה את כל הריח של הקמח החוצה. הוא עובר עכשיו החוצה ומריחים, נכנסים לתוך המאפייה, וואלה, ראו משהו שלא ראו בחיים. בייגלה, לחם עם חור באמצע. וואלה, מה זה נדלקו על זה? אמרו, אצלנו בכפר אין דבר כזה. אתה יודע, אם אנחנו נביא את הצ'וסי מוסי הזה שם אצלנו בכפר, נביא אצלנו את הבייגלה הזה, אתה יודע איזה שוק נעשה? אין אחד אפילו אצלנו. אמרו ועשו, חזרו לכפר, פתחו מאפייה. עכשיו רוצים לעשות את הבייגלה. רגע, בצק יש, הכל יש, אבל איך מייצרים חור? איך מייצרים את החור? ישבו, חכה, ישבו דנו אחד עם השני, אמרו אין ברירה, רק לחזור לעיר חזרה ולשאול, אולי זה סוד של קוקה קולה, מה יש להם שם? מה זה הסוד הנסתר הזה? איך מייצרים את החור בבייגלה? אם זה חומר גלם או משהו, מוכנים לקנות, מוכנים להשקיע, מוכנים לשים, הם חייבים את החור, בלי זה זה לא יהיה לחם. הגיעו לעיר חזרה, התחילו לשאול, אמרו להם, אופו מפה, איך אתה לא מבין את זה? אמרו לו, לא, אנחנו חייבים את החור. אמרו לו, יש לך בצק, אתה אחרי שיש לך בצק, ממילא יש חור. אבל לא קונים חור ולא מייצרים חור, אלא אם כן יש לך את הבצק. יש אדם אומר לך, עזוב אותי, אני עשיתי רע למישהו פעם בחיים? אני יש לי מידות טובות, אני יש לי הכל, עזוב אותי. אחי היקר, המידות טובות זה החור של הבייגלה. אם אין את התורה שמקיפה אותך מסביב, אין מציאות למידות טובות. קח את הגרמנים, האחי האינטליגנטים, רצחו עמים, כי הם היו רק החור, בלי הבצק שמסביב. רק יהודי שיש לו את הבצק של התורה, שעומד מסביב, הבצק של הבייגלה, ממילא יש לו את המידות הטובות, שזה הופך את הלחם הזה לקסם אל הבייגלה בפנים. סוף דבר, אחים יקרים, הזמן קלה ואנחנו עדיין לא קילינו. אני רוצה לספר לכם מה מהות השיעור הזה. אני בכלל השבוע תכננתי שיעור אחר לגמרי, משהו כבד, חבל על הזמן. אבל מרוב השאלות של כל עבדתי על זה ימים ושעות, על השיעור האמיתי שהכנתי. אבל מרוב השאלות של ראובן ושימון, ראיתי כולם בארדי, כולם בנפילה. הלאה, הראש לא עומד. מה יהיה, מה יהיה? מה יהיה, מה יהיה? מה יהיה, מה יהיה? אמרתי, נעזוב הכל בצד, ניקח משהו קצת ככה, לתת איזה מכות חשמל קצת, מה יהיה, איך יהיה? וסיפרתי סיפורים. על הרכבת, על הקרון הראשי, יש קטר, יש מנהיג לעולם, וואלה חביבי תסיר דאגה, יש מי שסוחב אותך, נותן לך את האוויר לנשימה. אבל הבאתי את החוכמה של שלמה המלך, שנתן חוכמה אפילו במי? בטיפשים. איך נתן חוכמה, אומר רבנו הבעל שם טוב הקדוש? על ידי האמונה. אבל מאיפה הבאתי את כל הסוכר הזה פה לאמונה? את כל הסיפורים האלה. הייתה עיר, ושם העיר חלם. שמעתם עליה? מה זה חכמי חלם? חלם ראשי תיבות, חכם לאחר מעשה. אחרי שעושה משהו, אומר, וואלה, מה עשיתי? זה חלם, זה חכם חלם. וואלה, זה טיפש הייתי? מה עשיתי? זה חכמי חלם. עכשיו בואו תשמעו מה הסיפור האמיתי. הייתה עיר אמיתית שנקרא חלם.
העיר הזאת הייתה בפולין, סמוכה לאוקראינה, שהבדוק שלך חלמת שהיא שם, כן, הקוב הזה שם. העיר הזאת הייתה עיר אמיתית. גדולי עולם בעיר הזאת כיהנו בה, בתור ראשי ישיבה, בתור רבנים. גדולי עולם כיהנו בה, כמו רבנו המהרש"א ועוד, כיהנו בעיר חלם הישם. העיר הזאת הייתה עיר של צדיקים, של תלמידי חכמים גדולי עולם, וחכמים וקנאים על דבר השם. הם נלחמו בכל הכופרים. כשאמרו לסגור תורה, הם פתחו תורה. כשאמרו זה, הם נלחמו באש ובמים. כאן לא יסגרו את היהדות. בסוף רחמנא ליצלן בשנות השואה, הגרמנים הארורים מחקו את כל העיר. 18 אלף איש תושבי העיר מחקו אותם. רחמנא ליצלן, השם ימקום דמם. אמן. הכופרים, המשכילים, כאב להם מאוד מהאנשים שגרים בעיר חלם, והם היו אנשים צדיקים, צדיקים גדולים. מה הם עשו? המציאו כל מיני סיפורים והמצאות של ראש מרובע, של אנשים טיפשים, של משוגעים, על אנשי העיר חלם, על הדתיים האלה. אמרו הדתיים האלה, המציאו עליהם סיפור, שרצו להזיז את ההר בשביל שיהיה להם מקום ואיבדו את הבגדים. וכל הסיפורים שסיפרתי לכם כרגע, המציאו הכופרים על הדתיים בעיר חלם. מה עשו אנשי העיר חלם? אתם צוחקים עלינו? אנחנו ניקח כל סיפור שסיפרתם עלינו לבזות אותנו, שאנחנו מרובעים וטיפשים, ונעשה מהסיפורים האלה עבודת השם. אתם מספרים עלינו שאנחנו באים ודוחפים לדוגמה את ההר, וששכחנו את הבגדים, ואנחנו נעשה מזה סיפור, ועל רכבת, ועל זה, ועל ההוא. אנחנו ניקח כל הסיפורים שסיפרתי לכם עכשיו, וסיפורים שכופרים המציאו על העיר של הצדיקים בעיר חלם, כדי לבזות אותם. מה עשו הצדיקים? לקחו את הסיפורים האלה, והלבישו אותם ועשו אותם עבודת השם. בדור שלנו יש יהודי, הוא שמו הרב טוטיאן. הוציא ספר, שם הספר חכמי חלם. זה שם הספר. אני קצת, היה לי חלישת המוחין, קראתי קצת חצי מהספר הזה, ומזה עשיתי את השיעור היום פה. זה הכל, שום דבר לא שלי. כל הסיפורים לא שלי. הכל מהעיר חלם, איך רצו לבזות את שומרי התורה, ואיך הפכנו את הכל לעבודת השם מהצד השם. ראוי שכל אדם ישיג את הספר הזה 30-40 שקלים, שם זה מסופר עם הרבה פרפרים מסביב, השמש הברודה, כן, אתה תקרא על העיר חלם, אתה תהיה אבא, יעשו אותך רב ראשי שם, אני אומר לך, לא יוכלו להדיח אותך, אפילו לא כמו הרב הראשי שלהם רוצים להדיח, אותך לא ידיחו משם, אני אומר לך, אם אתה תהיה רב העיר חלם. אם כן, תראו רבותיי, איך אפשר לקחת משטויות, וזה שלמה המלך, שהיה חכם להכניס דעת אפילו בטיפשים. מה הוא עשה? לקח את כל הטיפשות ועשה ממנה תרופה לאמונה. והנה המסקנה. בדור שלנו ובשעה הזאת, שעומדים שונאי ישראל מבחוץ ומבפנים, עלינו לחלותנו ביהדות. לעצר לך את הרגליים, לעצר לך את הידיים, משיעורי תורה, מתפילות, הדבר האחרון שרק יפתחו זה רק לחדש שיעורי תורה ותפילות ובתי כנסיות וכו'. כאשר יענו אותו, כן ירבה, כן יפרוץ. אסיים בסיפור הבא, אחים יקרים. מעשה ברבנו החפץ חיים, שפעם ראה שתי אנשים לומדים, שני בחורים. בחור אחד ובחור שני, חברותא. סידרנו פה כמה שידוכים של חברותא, נכון משה? מי החברותא שלך? איפה טוביה? טוביה! נו, זה עובד? חברותא עובדת? מה זה עובד? תנאה תתקרב שלא תשרף את זה. אם אתה באמצע אתה מקרר את זה, ברוך, ברוך השם. גם אם אתה שמש, אבל יש באמצע, אתה מבין, את השכבה של האטמוספירה. אם לא תעשה חור באוזון, חור בבייגלה. אם יש לך מידות טובות, הכל טוב. נחזור לענייננו. תשמעו רבותיי, ישבו שניים ולמדו חברותא. שאל אותם רבנו החפץ חיים, באיזה דף אתם אוחזים? אמרו לו, בדף קוף בית. הסתכל רבנו החפץ חיים ואמר, אתה אוחז בדף בית ואתה אוחז בדף קוף בית. אתה בדף שתיים והשני 102. אמר לו, לא, אנחנו לומדים באותו דף. אמר לו, אתה דף שתיים והוא 102. אמר לו, איך?
אמר לו, אומרת הגמרא, טובה אחת בצער ממאה שלא בצער. מי שבא לבית הכנסת או בא לשיעור תורה כשהוא בצער, באונס, בקושי, וואי, מה זה היה לבוא? כמה קשה היה. איך הכל סגור, כל המניינים. איך אמר לי מישהו, הרב, שלושה חודשים לא התפללתי ערבית. יש ערבית, אני בא. לא שמע ערבית. הוא בצער. טובה אחת בצער ממאה ברווח. כשקשה לך לקיים מצווה, לכן אתה לא אוחז בדף בית עם החבר שלך. אתה אוחז באיזה דף? קוף בית, 102. אומרת הגמרא, באותו לילה שדוד המלך ברח והיה במצב של כל מלך לא היה לו איפה לישון בלילה, ישב ולמד תורה וחידש הלכות בית המקדש, שנאמר ניות ברמה, כל הלכות בית המקדש חידש דוד המלך באותו לילה שהוא היה יושב בצער והיה בבריחה. תבין עכשיו איזה מוחין ואיזה אורות אדם מקבל שהוא בא דווקא בשעת הדחק. או תתגעגעו לימים האלה, רבותיי היקרים. לימים של שעת הדחק. שאתה בא וכולך מגיע ו... אוף! צריך בדור שלנו, בארץ שלנו, במקום שלנו, להילחם ללמוד תורה? וזו המציאות. אשריך שבאת, התפילה שלנו לבורא עולם. תודה, אבא שבשמיים, על שזיקית אותנו להיות כאן היום. אמן. ויהי רצון, אנחנו מתחננים. מצווה גוררת מצווה, כשם שזיקית אותנו היום, כך תזכנו לאללה, לשיעורים הבאים, מתוך מנוחת הגוף, מנוחת הנפש, בריאות איתנה, סייעתא דשמיא, השיר והשבח לחי העולמים, רבי חנניה בן הקשיא העובר, מצא הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, כך בא להם תורה מצוות, שנאמר, אדוני חפץ, תמען, צדקו, יקביל, תורה ויעל.